ברשות מורי ורבותיי, קהל קדוש, השם עליכם תחיו. התבקשתי לדבר איתכם על מרן אבא הרב אליהו, זכר צדיק וקדוש לברכה. ונתחיל באיזה דבר תורה שקשור לפרשה, פרשת קורח השבת. אתם יודעים, יש דבר מעניין. בספר תהילים יש חמישה ספרים, מחולק חמישה ספרים, ראשון, שני, שלישי, רביעי, חמישי. המזמורים של בני קורח נמצאים רק בספר שני ושלישי. שני ברובו בני קורח, יש בו גם מזמורים של דוד, שלישי ברובו מזמור לאסף, יש בו גם מזמורים של בני קורח, גם של דוד. ראשון הוא כולו של דוד, רובו נקרא מזמורים של דוד. שלישי, רביעי, זה מזמורים של משה בעיקר, גם של דוד. וחמישי, זה מזמור, ספר שרובו מזמורים של כלל ישראל. שירת מן הדרך, הללים, הודו להשם כי טוב, שיר המעלות. יש דבר מאוד מופלא בספר ספרים שני ושלישי שמיועדים לבני קורח. דבר מופלא, מציע לכם לראות. יש, תודה, יש בספר ראשון, יש נדמה לי 230 פעם שם הוויה ו-14 פעמים בערך, 15 פעמים בערך שם אלוקים. רובו שם הוויה. ספר שני זה בדיוק הפוך. יש כמדומני 160 פעם שם אלוקים ו-30 פעם שם הוויה. הפוך לגמרי, זאת אומרת, ספר ראשון, רובו שם הוויה, מיעוטו שם אלוקים. ספר שני, רובו שם אלוקים, מיעוטו שם הוויה. ספר שלישי גם כן, זה חצי חצי כשיש רוב אלוקים ופחות הוויה. ספר רביעי, זה, יש בו מאות פעמים שם הוויה, שש פעמים שם אלוקים. ספר חמישי, שהוא ספר הכי גדול, יש בו 230 פעמים שם הוויה, חמש פעמים שם אלוקים. למה כל זה? מה שיוצא שספר תהילים, רובו ככולו שם הוויה. רק הפרק שעוסק בבני קורח, הוא מתחיל בשם אלוקים. הספר שרובו בני קורח מתחיל בשם אלוקים. למה? כי התפקיד של בני קורח הוא להמשיך את דרכו של קורח בצד החיובי. קורח היה עם קריזמה אדירה. כישרון מדהים, הוא מצליח לסחוף את כל עם ישראל מול משה רבנו, מול משה שקרא את הים, מול משה שהביא את עשר מכות, שהביא את הסלב, שהביא את המן, שהביא את ענני הכבוד. כולם חייבים את כל תודתם למשה רבנו, הוא הוציא אותם מבית עבדים. והוא מצליח כוח לסחוף את כולם כנגד משה. זאת אומרת, הוא בעל כישרון רציני. עכשיו, בדרך כלל הוא עשיר, אנשים לא אוהבים את העשירים. קנים בהם, נכון? אף על פי כן הוא מושך את לב כולם. לרעה, עד שנבלע באדמה. בני קורח הם בעלי כישרון לסחוף את כל עם ישראל אחריהם. לא רק את כל עם ישראל, את כל העולם. למצח, למקוח, מזמור, כל העמים תיקו כף, הריעו להשם בכל רינה,
כי השם אומר נורא. מכירים את המזמור הזה, נכון? קוראים אותו לפני תקיעת שופר, נכון? אומרים בני קורח, אנחנו פונים לכל העולם. תתעורר! מי יש לו? אתם יודעים איך דבר עם כל העולם? אתם יודעים דבר עם כל העולם? אתם כנראה לא בני קורח. זה כישרון, בני קורח זה כישרון. שזה לסחוף מלמטה את כל העולם. התערותא דלתתא. זה הכישרון של בני קורח, וגם הכישרון של הלוויים בדרך כלל. כן, לעומת הכהנים שבאים מלמעלה. כותב ערכו את בני ישראל, אמור להם, ילחך השם וישמעך וכו'. אז זה כנראה הסיבה לשינוי של ספר שני מספר ראשון ושאר הספרים האחרים. אנחנו באנו לדבר על הרב אליהו עליו השלום. ונתחיל בסיפורים, כי תמיד טוב לשמוע סיפורים, נכון? אז יש על הרב עליו השלום המון סיפורים של רוח הקודש. נתחיל בזה שסיפר לי הרב דני שחטון ממכון מאיר, כשהרב בא לתת שם השיעור, אז שאלו אותו פעם, הרב, יש בדורנו רוח הקודש? כי הגמרא אומרת שמאז חגי זכריה ומלאכי, נסתלקה רוח הקודש מישראל. לא לגמרי הסתלקה, כתוב של שמעון הצדיק היה, כתוב שהרייבד כותב שהיה לו, אבל באופן כללי הסתלקה. כי היו תקופות שהיה הרבה רוח הקודש בישראל, כך כתוב בתוספתא. הרבה, הייתה רבה רוח הקודש בישראל. רק אחר כך שחורבן בית ראשון ותחילת ימי בית שני, אז התמעטה רוח הקודש בישראל. קיצור, שאלו אותו הרב, יש רוח הקודש? הוא אמר, תשאלו את מי שיש לו. שאלו אותו פעם שנייה, הרב, שאנחנו שואלים אותך, תשאלו את מי שיש לו. פעם, פעמיים, שלוש, בסוף אמרו לו, הרב, תענה. אמר, יש. ויש הרבה סיפורים על רוח הקודש של הרב. ממש הרבה מאוד סיפורים. אני אספר לכם סיפור אחד, סיפור קצת מוזר, אבל סיפור ששמעתי אותו מאדם נאמן שבנאמנים, שסיפר את זה על עצמו. הוא סיפר בן דוד שלו, היו לו שש בנות, או שבע בנות, לא זוכר. ואשתו אמרה לו, זהו, אני כבר מספיק, אין לי כוח. אם הייתי יודע שדת שלי בן, הייתי מסכימה עוד פעם להיריון, אבל אני כבר תש כוחי. קיצור, אז הבן דוד הזה פנה לחבר. הוא אמר, הולך לרב, תשאל את הרב. בא לרב, הרב אמר לו, תיכנס להיריון, הפעם יהיה לבן. טוב, אמרה, אם יש לי הבטחה מהרב, אני מסכימה. נכנסה להיריון, ואחרי חודשיים עושים בדיקה, בת. החבר מגיע לרב, אומר לו, הרב, אמרת בן, יצא בת. אומר, תגיד לו, התפלל, יהיה בן. זה כבר אחרי 40 יום. טוב, הוא אומר, עובר חודש חודשיים, חודש רביעי, עושים שוב בדיקות, שוב בת. באו לרב, אמרו לרב, אמרת בן זה בת. אמרו, תתפעלו, יהיה בן. חודש שישי עוד פעם, אותו סיפור. חודש שמיני, אותו סיפור. באו לרב, אמרו לו, הרב אמר, יהיה בן. הוא אומר, איך יכול להיות? מה זה? כל הרופאים טועים, כל הבדיקות טועות, אז אני אומר, אמרו תשעה חודשים, נולד בן. מה זה? אחי סיפר, אחי הרב יוסף סיפר, שבדיוק הסיפורים טריים, סיפר שפגש איזו אישה אחת, שאמרה לו, אמא שלך, מה? היא אומרת, הייתה חולה, בלוס אנג'לס,
נגיע לבית חולים, והחולים אמרו לו, תקשיב, יש לך בעיה בגב, חוליה זזה, חייבים ניתוח, אחרת זה יסתבך, יהיה קשה, תוכלי ללכת, זה סכנה. אמר, בסדר, אם אתם אומרים ככה. הוא אמר, הרופא, אני בשביל ניתוח צריך לחתים אותך על תפסים, אני ירוץ סבי תפסים. רץ סבי תפסים, ביתה מתקשרת לרב, והרב אמר לה, בשום אופן לא. את לא צריכה ניתוח, זה טעות, אתה רופא טועה. 6,000 מייל, כן. מה אני אעשה? תעבירי לבית חולים אחר, פה לא יבינו אותך. עד שהרופא חוזר, היא אומרת לו, התחרתי, אני לא רוצה ניתוח. מה, השתגעת וזה? פתאום מגיע אח שלה. אבל למה? אז אמרה לו, הרב, הרב, איפה הוא נמצא? הוא פה בבית חולים, לא, בישראל. קצה העולם, מה, יש פה רופא, הוא אומר לך, צריך, יש רב נמצא שם, איך? היא אמרה, הרב אמר, אז הרב אמר. טוב, אז בא בית חולים, אחרי לבית חולים אחר, הגיע לבית חולים אחר, בא רופא לבדוק אותה, אמר לה, את צריכה ניתוח דחוף. בא רופא שני, בא רופא שני, אמר, את צריכה ניתוח דחוף עכשיו. בא רופא שלישי, בא רופא שלישי, אומר, את צריכה ניתוח, אבל לא דחוף, חכה למחר, נראה מה יקרה. טוב, אמר לה, חכה למחר, חכו למחר, בודק אותו, אמר, חכי עוד יום, אפשר לחכות. חכו ליום שני, אמר, חכי עוד יום. מגיע יום רביעי, אומר, הכל התאחה, אין צורך, הכל בסדר, לא צריכה ניתוח. כשהיא פגשה את אחי, אמרה לו, אני עד היום בלי ניתוח, הכל בסדר, הכל. עכשיו אני שואל אתכם, אתם תלמידים, מה זה הרוח הקודש הזאת? איך יכול להיות? מה זה? מהו הדבר הזה? אז אומר הרמב״ם, רוח הקודש זה רוח השם דיבר בי ומילתו הלשוני. מה פירוש? הקדוש ברוך הוא ברא אותנו. לט אתר פנוי מיני. מי שמתבונן, מבין. אין עוד מלבדו. בשמיים ממעל ועל הארץ מתחת. כל היקום כולו. הכל. הוא. זה לא מסובך להבין, אדם מתבונן, זה קל לראות את זה. קל לראות שבאמת, אנחנו במחשבה יודעים, הפסוק אומר, וידעת היום והשיבות על לבביך, לא רק תדע את זה בשכל, אלא גם תרגיש את זה, תחיה כל הזמן, כאילו אתה נמצא מול הקדוש ברוך הוא. תרגיש את המציאות שהשם פה, נמצא איתך. זה הפסוק שנאמר במתן תורה, דיינו, אתה הורית לדעת כי השם הוא אלוקים בשמיים מעל ולארץ מתחת. אתה ראית, המדרש אומר, קראו לך את השמיים. מה זה קראו לך את השמיים? כמה כוכבים יש בשמיים? אומרים שבשביל החלב, שזו הגלקסיה שאנחנו נמצאים בה, יש כ-200 מיליארד שמשות, ואם מתייחסים גם לכוכבים שאינם כוכבי אור, כן? אז יש כטריליון כוכבים רק בשביל החלל. טריליון, 1,000 מיליארד, כן? ואם מסתכלים על כל הגלקסיות, אין אחד יכול לספור. אין חקר את תבונתו. ובמתן תורה, השם קרא להם את השמיים. הם ראו מלוא כל הארץ כבודו. ויש מצווה לזכור את זה כל הזמן. אז זה המציאות. אלא מה? שמאז חטא עץ הדעת, בתודעה שלנו, זה אנחנו, זה לא הוא. זה אנחנו. זה משהו אחר, הוא, אנחנו. אם באמת גם התודעה שלנו מלאה מחוכמת השם, אז אם השם רואה, גם אנחנו רואים. יש איזו מחיצה, אבל באמת זו מחיצה דמיונית. כי כשהקדוש ברוך הוא ברא את העולם, הוא ברא אותנו עם חוכמה. דגים. נוצרים מביצה, יש דג מטיל 4 מיליון ביצים. והולך, שוכח מהם.
הם מתפתחים, אין מי שמלמד אותם. איך שהם יוצאים מהביצה, הם יודעים לשחות, יודעים המון דברים. לנווט, יודעים להגיע למקומות, לחזור למעלה הנהר שבו הטילו את הביצים, הרבה דברים הם יודעים. מי לימד אותם? נכון לגבי דגים, נכון לגבי יונקים, לגבי עופות, לגבי הרבה דברים. מי לימד אותם? יש חוכמה תבועה באדם, ביצור, בדג, בעוף, באדם, ברגע יבצעו. מאיפה החוכמה הזו באה? זה חוכמת אלוקים. אלוקים, אלוקים שם בו חוכמה. אלוקים יכול לשים באדם חוכמת, חוכמה עליונה. והוא יודע? רוח השם בקרבו, רוח השם דיבר בי, אשפוך רוחי על כל בשר, ודיברו בניכם ובנותיכם. הנבואה זה הדבר הכי טבעי לנו. רוח הקודש זה דבר טבעי לנו. יהיה נביאים כפליים כי יוצאי מצרים. אלא מה? גלות. גלות, נחסנו לו המקום הזה. אבל כשאדם חי בגאולה, יפתח לו המקום הזה. אז היה דור, נגיד של הלל הזקן, הגמרא אומרת שישבו בעלייה, בת קול אומרת, יש פה אחד שראוי שתשרה עליו שכינה, יהיה לו רוח הקודש, אלא שאין דורו זכאי לכך. אבל היה אומר הרב אליהו, אנחנו בדור זכאי. מדבר מה, אנחנו בדור שחי בו הבבא סאלי. והבבא סאלי על רוח הקודש, פלא. הרב היה מספר דברים מופלאים על רוח הקודש שהייתה לו. מה פירוש רוח הקודש הייתה לו? בדור הזה הייתה רוח הקודש. בדור של הלל לא הייתה רוח הקודש. היה ראוי, אבל לא היה. למה? כי הדור לא היה זכאי. בדור הזה יש מי שראוי, וכן רואה. זאת אומרת, הדור כן זכאי. כך, הרב היה אומר, זה חוזר, אנחנו בדור של הבבא סאלי. זה ביטוי. דור שבו יש רוח הקודש. אז היה אומר הרב, אם ככה, כל אחד יכול. כי אנחנו בדור שזה פתוח. בשונה מדור החורבן של הלל הזקן. אנחנו בדור שזה פתוח. וכשיש את רוח הקודש, אז איך אדם זוכה לזה? איך אדם זוכה? זוכה למדרגה הזאת. אז יש בספרים כתוב, קצת ישרים, יש הארי כותב שהרוח הקודש. והאמת היא, שכולנו יש לנו מידה מסוימת. יש חלום אחד מ-60 מהנבואה, אבל אני אומר לכם דבר שהוא פשט. כתוב על, אבל איש חיים מביא את זה. הוא אומר, כתוב על גילוי אליהו, יש כל מיני גילוי אליהו, כך כתוב בזוהר, אחד שאדם רואה במשת אליהו הנביא, אחד שזה ביאור נתא דליבה. מה שהלב מבין. זאת אומרת, וזה יכול לקרות לכל חכם שהלב שלו מבין, והוא חושב שזה תובנה שלו, והוא לא יודע שזה גילוי של הקדוש, של אליהו הנביא שהתגלה בו. זה גילוי אליהו, זה, גילוי אליהו זה יכול להיות שאדם יושב ולומד וזוכה. וזוכה. ואני חושב, שהדור שלנו, כל מי שעלה לארץ ישראל, איפה זה בא לו? הוא שומע את השופר הגדול. אז לא שמע אותו באוזן. איפה שמע אותו? באוזן הלב. הנשמה לא שמע. אז תארו לעצמכם, חצי מעם ישראל עולה לארץ, במסירות נפש. רוח הגבורה, כותב הרמב"ם במורה נבוכים, איפה זה בא?
הרב צידה היה מדבר על זה הרבה. איפה באה רוח הגבורה? היינו עם הכי פחדן עלי אדמות עד לפני 80 שנה. בשואה, לפני השואה, בפרעות תרפ"ט. היינו עם הכי... אף פעם לא נלחמנו 2,000 שנה. עלה נידף, פתאום רוח גבורה שאנחנו מעיזים לרדוף 100. לא רק שאנחנו נצחים את 100, זה כבר נס. רדפו מכם 5-100 זה נס. אבל איך אתה בכלל רודף? איפה יש לך אומץ לרדוף 5-100? מאיפה האומץ הזה? רוח הגבורה הזאת. זה ממש גם את הרגע גם את הנקודה הזאת. זה לא קורה לאדם אחד, זה קורה לעם שלם. מאיפה זה בא? זה משהו... לא משהו טבעי. בוא נאמר, לא היה טבעי לנו 2,000 שנה. יש רוח התשובה שיש לעם ישראל. מאיפה זה בא? אתה רואה אנשים, לא מאמין בכלל. אני ראיתי, הייתי ברוסיה, ראיתי אנשים שאתה לא מאמין, 70 שנה נותקים מהכל, פתאום ארץ ישראל. מאיפה בא לכם? פעם סיפר לי שרנסקי את מה שעבר עליו. זאת אומרת, זה לא היה משהו בכלל הגיוני. אני לא ידעתי כלום, מה זה ירושלים, מה זה ארץ ישראל, מה זה שמע, כלום, כלום, הייתי מנותק שלוש דורות מכל ארון הספרים שיש פה, וכל, מעם ישראל. בשבילי יהדות זה אנטישמיות, זה מה שאני יודע מה זה, זה הדבר הכי שאני יודע, פתאום, ותישאר לי רוח, אני מוכן ללכת לסיביר בשביל זה, להיות בצינוק בשביל זה, להילחם בשביל שפה שאני לא מכיר אותה, ארץ שאני לא מכיר אותה, תרבות שאני לא מכיר אותה, כל החיים שליחו אותי הפוך ממנה. ואיפה זה בא לו? זה לא רק הוא, מיליון אנשים, מאיפה זה בא להם? זה שמיעת הנשמה ששומעת את הקריאה האלוקית, מה שנקרא השופר הגדול. אנחנו בדור שכל הדור שומע. כל הדור שומע. אבל הוא חושב שזה שלו. יש כאלה שבדור הזה שומעים יותר. שומעים יותר. זה פלא. סיפר לי איזה חבר, יהודי צדיק. הוא אמר לי, סיפר לי על אחותו. שראה לילדים כמה שנים, והתחתנה בגיל מבוגר וכו'. והתעכבה עם ילדים, באו לרב, הרב מתבונן, אומר לה, לא שילם צריך, לשנחנית שלך, אמרו לשנחנית זה אחותי, אבל אף על פי כן. אז הסיפור ארוך, לא אספר לכם את כולו, רק את הקטע הראשון. אז היא אומרת, מה אני אתן אחותי כסף שלא יפה? יש איזו תמונה שהיא אוהבת, אני אחפש אותה, הלכה, חיפשה במאה שערים, מצאה חנות שיש בה את התמונה הזאת שאחותה כנראה אוהבת, באה לקנות, אמרה לה המוכר, אני מצטער, אני חייב לרץ לחתונה, לא יכול, תעסק עם זה, תחכו לי פה, אני אחזור עם פה לכם. טוב, כמה זמן? לקחו בחשבון, שעה, שעה וחצי. הם אמרו נשאר פה. אחרי הזמן קצר הוא מגיע, כולו נרעש, כולו המוכר. הוא לא אמר קרה, אמרת שעה, שעה וחצי. אמר להם, באתי לחתונה. אורך החופה היה הרב אליהו. הוא מסתכל עליי, קורא לי, אמר לי, מחכים לך בחנות שני אנשים, מה אתה עושה פה? דיברתם איתו? ודיברנו איתו, הוא אמר לנו, שלח אותנו לקנות את המתנה, לא את המתנה. הוא לא יודע. הוא אומר, שלח אותי אליכם עכשיו. קנו את המתנה, נתנו לאחות, תוך חודש ניתה בהיריון. יש לי סיפור הזה עוד המשך, המשכים, המשכים, לא אספר לכם את הכל. רק את הרעיון. הרעיון הזה שיש לאדם רוח הקודש. וזה טבעי לנו שרוח אלוקים בקרבו. כשאדם רוח אלוקים, אז הוא גם יכול לברך.
יש הרבה סיפורים על הברכות של הרב. כשהרב היה מברך, וזה קורה. לא אחד, לא שניים, הרבה. יש סיפור שאחי מספר. הרב יוסי סיפר שפעם אחד האברכים אצלו בכולל, הוא סיפר את זה שנה שעברה. הוא סיפר ש... ש... אחד האברכים אצלו בכולל, לא לילדים, בא לרב. אז הרב עירך אותו, אמר לו, השנה היא לך בן. אותה שנה לא היה לו בן. הוא בא לאחי, אמר לו, מה זה? הרב עירך אותי, זה לא עובד, מה זה הדבר הזה? אמר לו, בוא נלך עוד פעם. לקחו עוד פעם לרב, לקחו, הוא חסיד. אז לפני שהוא נכנס פעם השנייה, הוא שם גרטל. נכנס לרב, הרב, אחי אומר לו, אבא, בירכת אותו, זה לא עבד. הוא אומר, טוב, אני בירך אותו עוד פעם. בירך אותו, ואז הוא אמר לאחי, הפעם זה יתפוס. הוא פעם שנה שעברה הוא לא שם גרטל. הוא לא הכין את עצמו. שנה הוא הכין את עצמו. זאת אומרת, אתה יכול לברך, אבל לפי משים, לא חיים את השם מספיק. אנחנו צריכים לחיות את השם לברך. צריך לחיות, זה לחיות, לא, כן, ממש להרגיש כמו מעמד הר סיני. לחיות שהשם איתך. זה כל הזמן. מציאות שלהם, וזה הייתה מציאות של הרב. הדרך לחיות את השם זה לימוד תורה, אבל זה לא רק, כי בלימוד תורה אדם כמו מעמד הר סיני. תפילה. אדם לא רק אומר את המילים, אלא חווה את המילים. והדעת היום, והשיבות הלבך, קרבתן המלכנו לשמחה הגדול. כשהוא אומר שמה ישראל, אז הוא חווה את מה שהוא אומר. השם אלוקנו, השם אחד, הוא ממש מרגיש. מעריך באחד. עד שהוא חי את מה שהוא אומר. ואהבת, אז הוא חי את מה שהוא אומר. חי את מה, כל מה שהוא אומר, הוא חי אותו. זה מציאות שאדם, זה דבר שכולנו צריכים לעמול עליו. כי איך יבואו כל עמי הארץ? אפיים ארץ ישתחוו לך. לא שאתם תרצו שישתחוו לכם. אבל זה מה שכתוב. זה מה שאל, למה, איך ישתחוו לכם? למה ישתחוו לכם? למה יבוא הסינים פה וישתחוו לכם? כי הם רואים שרוח אלוקים בקיר בכם. זה יהיה הסדר. זה הסדר הוא שהם, כל העולם יבוא וגם הערבים יבואו וישתחוו לכם. כל צאן קדר. מי זה קדר? קדר זה ישמעאלים. נכון? גם הם, איך זה יקרה להם? כשהם יראו את רוח השם דיבר בי, יראו את המעלה של ישראל, לא רק הטכנולוגיה של ישראל, שזה מה שקורה היום, וזה הכל הכנה להם, להרגיל אותם, לחשוב, להבין את מעלת עם ישראל. לא רק זה, לא רק הטכנולוגיה, אלא להבין שאנחנו המיוחד שבעם ישראל, אז הם כולם, הפעם ארץ ישתחוו לך, ועפר רגלייך אל אחיך. ועלייך, למה? כי עלייך יזרח השם, כבודו עלי, כבוד השם, עלייך יראה. זה מה שיקרה. איך זה קורה? יש דבר מאוד מאוד משמעותי שאבא עליו השלום לימד אותי, הראה לי, מאוד חשוב. יש תיקון ליל שבועות של מרן רבי יוסף קארו. אתם מכירים אותו? הרב, כשהדפיסו את הספרים על חג השבועות, בתיקון ליל שבועות, הרב אמר, תשימו את התיקון הזה בפנים. מה זה התיקון הזה? רבי יוסף קארו גורש, היה ילד שהיה בגירוש ספרד, הם הלכו לפורטוגל.
חשבו שם היה להם מנוחה, היה גירוש פורטוגל יותר קשה. אז הם הלכו לטורקיה, משהו באזור ההוא. ואז ליל שבועות ישב רבי יוסף קארו, לומד עם פחות ממניין אנשים, ושכינה מדברת לתוך גרונו. ואומרת להם, אני בגללכם, בצער או במצוקה, אם הייתם משערים אחד מאלף אלפי אלפים ורוב ריבי רבבות מהצער אשר אני שחויה בו בגללכם, לא היה צחוק עולה בפיכם. כמה זה אלף אלפי אלפים? הרבה. רוב ריבי רבבות? הרבה מאוד. אחד מיני, אם הייתם משערים קמצוץ מהצער הזה, לא הייתם יכולים לצחוק בכלל. בגללכם? עם הרבי יוסף קארו? הצדיק הזה? למה? אז הוא אומר בסוף, אז מה אני צריך לעשות? הוא אומר, אתה לדבר את ישראל? מה זה יעזור? אתה תגאל את השכינה מצערה. תקים שכינתה מאפרה. מה פירוש תקים שכינתה מאפרה? עם ישראל, התפקיד שלו לא להיות בטורקיה. הרב צבי תמיד אומר, עם זו יצרתי לי, תביתי יספרו. זה הפסוק הראשון שנאמר לאברהם. אמרו לאברהם, נכון אתה קורא בשם השם בארם, זה לא התפקיד שלך. חשוב מאוד, אבל זה לא עניין. תפקידך לעלות לארץ ישראל, לך לך לארץ שעריק. שם נעשך לבד גדול, שם נברכו בך כל משפחת האדמה. בארץ ישראל זה יקרה לך. לך לארץ ישראל, שם זה יקרה. אברהם הולך לארץ ישראל, וזה קורה לו. נשיא אלוהים אתה בתוכנו. עמק המלך, עמק שהושבו כל האומות והמליכו את אברהם עליהם. אומנם זה היה לי רגע, לא לנצח, אחר כך אנשים שכחו, אבל כבר נתחיל להיקבע בתודעת העולם. אברהם זה הנשיא אלוקים אתה בתוכנו. אחר כך, בא משה רבנו. אמר לעם ישראל, בוא נראה. הוא אמר לי, מה הבעיה? אני לא מדיון תורה במדבר, הכל על הכיפק. אמר להם, זה לא השליחות שלכם ללמוד תורה. או לא רק ללמוד תורה. התורה היא בארץ ישראל. כל ספר דברים מתחילתו לסופו. זה מה שכתוב בו. שם מוזכר את ארץ ישראל מאות פעמים. מאות, לא עשרות, מאות פעמים. לכו לארץ ישראל, כי שם, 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 ציווה השם את הברכה. משם תזכו לקיים את מה שנאמר לאברהם, ונברכו בך כל משפחות האדמה. המרגלים מבינים את זה, קראנו מה קורה להם, השם ירחם. משה מבין את זה, והוא סוחף את עם ישראל לארץ ישראל, כי תפקיד עם ישראל בעולם מתיישם בארץ ישראל. את הלימוד הזה מלמדים את רבי יוסף קארו. אומר רבי יוסף קארו, נפלא שאתה בקיא בכל הש"ס ובכל הזוהר, ואתה יכול לכתוב את הכסף משנה לרמב"ם, ואתה יכול לכתוב את בית יוסף על הטור, ואתה יכול לכתוב את השולחן ערוך, אבל זה לא העניין, או זה לא רק זה העניין. תפקידך להקים שכינתה מאפרה. ורבי יוסף קארו מבין, הוא לא מאמין שהוא יכול, אבל הוא עולה לארץ ישראל, כי זה ככה ציווי, והוא עולה לארץ, ולא היום, לפני 500 שנה. מה היה פה? גופרית ומלח היה פה, מה היה פה? כלום. גופרית ומלח פיזית וגופרית ומלח רוחנית. כי לא היה פה כלום. אבל זה השליחות, זה מה שעושים. וזכה רבי יוסף קארו להיות מאיר עיני ישראל לדורות, בזכות שישולי לארץ ישראל. כי השליחות הוא פה. וכתוב על זה בזוהר, מה שכולנו מכירים, שהתפשט לדם משה בכל דרה ודרה. וכל צדיק שמתנהג כמו משה.
מה זה כמו משה? מה משה רבנו עושה? שני דברים. אחד, הוא מביא תורה לעם ישראל. שניים, מוציא אותם ממצרים, ומוליך אותם לארץ ישראל, גם כשהם רוצים להתברבר בדרך ולחזור, לא, ארץ ישראל זה היעד. ושניים שונים זה אותו דבר. שם הרגלית ושניים שונים. זה גלות. שמשה זה דבר אחד, למה אתה לומד תורה? יש לזה טעם. אתה לומד תורה כדי שיתברכו בזרחה כל גוי הארץ. זה נאמר לאברהם, ליצחק, ליעקב. שלוש פעמים זה נאמר לאברהם. וליצחק וליעקב. יש תכלית, מי שקורא את פרשת ואת חנן, יראה שזה כתוב לא פעם, כמה פעמים. גם תחילת פרשת דברים זה כתוב. כל התורה זה לארץ ישראל. הועיל משה בארץ התורה הזאת לאמור, רב לכם שם הדבר הזה. קומו עשו לכם באור הרמורי כל שכניו. זה נקרא ביור התורה. כך מתחילה ספר דברים. כך אומר משה רבנו, תסתכלו פרק ד', פרק ה', פרק ו' בספר דברים. כל זה מה שהוא אומר כמה פעמים. תורה בשביל ארץ ישראל, בשביל להביא גאולה לעולם, כי זה מה שאלוקים אמר לאברהם בראשית דרכו, זה מטרת עם ישראל. מטרת התורה היא להביא חיי העולם אתה בתוכנו. ורבי יוסף קארו מבין את זה. על זה נאמר שהכוח של משה מתפשט בצדיקים בכל דור ודור. כדוגמת הגאון מווילנה, שמבין את זה. והוא הולך ועוזב את כל מה שיש לו באירופה בשביל לבוא לארץ ישראל. גם לא עולה בידו, אז תלמידיו עולה בידם. כי הוא מבינים, צדיקי עולם אלה, שרוח משה רבנו התפשטה בהם, הם יודעים מה לעשות. זה דבר בעל שם טוב. הוא מבין שזה תפקידו, והוא לא מצליח. אז תלמידיו הולכים. זה דבר אורחה עם הקדוש. זה דבר צדיקים שבכל דור ודור שמבינים שזה השליחות, הרמב"ן, רבי יעקב אבוחצירא, כל מיני צדיקים שהבינו, וגדולי עולם, וכמו משה הם מבינים שהתכלית היא לא רק לבוא לבד, אלא להביא את העם איתם. וזה... וכך היה הרב קוק. לפני 100 שנה. כשלאנשים היה, לא היה ברור בכלל, שזה מה שצריך לעשות, האם צריכים לעלות לארץ ישראל? היו כאלה שאמרו, מה הבעיה? עד היום יש אנשים שאומרים, מה הבעיה? אני מדי פעם מסובב בקהילות יהודיות בחוץ לארץ, אומרים, מה הבעיה? מה חסר פה? כבוד הרב, למה לא לעלות? למה לעלות? היום פגשתי איזה רב. מהג. אומר לי הרב, יש לי משרה, הכל בסדר. אתם יודעים את אמרו תורה, הכל לומדים תורה, הכל מתלהבו, הכל בסדר. אני אומר לו, אחי, זה לא מטרת עם ישראל שתהיה בהג. יש בצרפת מאות אלפי יהודים. הסתובבתי בכמה קהילות, אני אומר להם, אומר לי, מה הבעיה? גם אם יש שם בעיה של התבוללות נוראה, גם אם לא הייתה בעיה של התבוללות, אנשים היו מתחזקים בתורה וביראת שמיים. הייתה אצלי קהילה בשבועות, קהילה מארגנטינה. אמרתי להם, זה דבר חריף קצת. דיברו איתה לליה. אמרתי, אני אומר לכם, תקשיבו, תרשימו לפניכם. אדם עולה לארץ ישראל, גם אם הוא חילוני, הנכד שלו יחזור בתשובה. אדם נמצא בארגנטינה, גם אם הוא הכי דוש שבעולם, הנכד שלו יתחתן עם גויה. אבל לא בגלל זה אתה עולה לארץ ישראל. גם אם היה הפוך.
אתה בא לארץ ישראל כי זה השליחות של הקדוש של עם ישראל. זה מה שהשם רוצה, זה רצון השם. מה לעשות? זו מטרת התורה. ולא תמיד כולם הבינו את זה. אני אומר לכם, לצערנו, לא כולם הבינו את זה. ודאי לא בדור הקודם. גם היום. זאת אומרת, אנשים מבינים, למה אני לומד תורה? למה אתה לומד תורה? שמה אתה לומד תורה? שזה אתה לומד תורה. גם אנחנו צריכים לשנות את זה לעצמנו. למה אנחנו לומדים תורה? כי זה מטרת התורה. מטרת התורה היא זאת. זו מטרת התורה בשביל לתקן עולם מלכות שדי. כל איפה אתה לך כל ראשי הארץ? יכירו בדיוק כל יושבי תבל, כי לך תלך כל בית שבי הכל בשעון. זו המטרה. ויש כאלה ששוכחים את זה. וכל תלמיד חכם שרוצה להיות בחינת משה, חייב לזכור את הדבר הזה. אז פה הרב אברום שפירא היה גם תלמיד חכם עצום, וגם פועל למען להקים שכינתא מאפרא. לבנות את ארץ ישראל, תלמידי הישיבה פה. הקימו כמה וכמה יישובים בארץ ישראל, ביהודה ושומרון. לא רק בגלל שזה מצוות עשה מן התורה שכאשר רבן כותב, אלא כי זה תכלית הלימוד תורה, זה תכלית מתן תורה, זה תכלית בריאת עם ישראל. תורה שמתיישבת בארץ ישראל, שממנה באור לכל העולם. כך היה הרב עליו שלום, הרב אליהו. לכן הרב כל כך נלחם על ארץ ישראל. מה אתם מתעסק עם זה? היו רבנים שאמרו, שאלו את החשובים. והרב ממש בתוקף. אני לא פעם ולא פעמיים, אני ראיתי שרים, ראשי ממשלות, באים אל הרב, מדבר איתם. ממש בגבורה, בעוצמה. למה? כי זה תכלית התורה. זה תמיד חכם צריך לדעת שהוא חייב להיות כמו משה. ואם חלילה יש בלבול בנושא הזה, זה גלות. והרב שיהודה הרגיל אומר, הגאולה מתחילה עם רבי יוסף קארו. זה תחילת הציונות. אחר כך מגיע הרצל. מה זה, איך מתחילה הגאולה? בהבנה שמגיעה משמיים, רוח השם דיבר בי. שמה ההבנה הזאת אומרת? התורה שלך תצא מן הכוח אל הפועל בארץ ישראל. כשאתה לא לארץ ישראל, התורה שלך תפוץ בכל העולם. כשאתה לא לארץ ישראל, התורה שלך תהיה מדויקת. כשאתה לא לארץ ישראל, לא רק שזה, לא רק שאווירת ארץ ישראל מחכים. זה מה שהשם רוצה. אז הכוח של הקדוש ברוך הוא בך פועל פי כמה. ממילא דבריך נשמעים מסוף עולם ועד סופו. כמו שמשה רבנו. הוא מחובר לרצון השם, לכן רוח השם דיבר בי. משה ידבר, ואלוקים איננו בקול, בקולו של משה. הקדוש ברוך הוא מדבר דרך משה. פועל דרך משה, קורא אתם דרך משה. כשאדם מחובר לדבר הזה, אז כוח הקדוש ברוך הוא פועל בתוכו, כי הוא עושה את רצונו, כי רצון השם. זה התפשוט את משה בכל דבר ודבר. וזה מה שאנחנו צריכים לעשות. אנחנו פה בישיבה לומדים גמרא. אתה אומר, למה אני לומד לשם ייחוד קודשי בריך ובשכינתה? אתה מניח תפילין לשם ייחוד קודשי בריך ובשכינתה. אתה לומד, אתה נוטל ידיים, אתה אוכל, אתה מתחתן.
הכל, בשביל זה. שהכל ברא לכבודו. מה זה הכל? אם זה החתונה, גם הסלטים. הכל, גם התזמורת. הכל. גם החליפה, גם הסיכת יהלום אם יש לו. הכל. וכל חתונה זה משמח ציון בבניה. אני זוכר שפעם הרב אליהו היה אומר, אומרים בברית מילה, ישמח אביך ואימך ותגד יולדתך. אם אמרת ישמח אביך ואימך, אמרת אימך, אז יולדתך, מה ההבדל בין אימך ליולדתך? שואלת שאלת הזוהר. אומר הזוהר, לא, הפסוק הזה מה הוא אומר? ישמח אביך זה הקדוש ברוך הוא, ואימך לכנסת ישראל. הם שמחים שנולד לך ילד. כי זה מקים שכינתה מאפרה. וגם האמא תשמח, ותגיד לולדתך. ישמח אביך ואימך, קודשי ברוך הוא, שכינתה ותגיד לולדתך, זה האמא היולדת. כי היא שותפה לו אותו מהלך של משמח ציון בבניה. אז לא רק בחתונה משמח ציון בבניה, גם בלידה משמח ציון בבניה. וגם בכל הצלחה שאתה מצליח, זה משמח ציון בבניה. כל מה שקורה היום בארץ ישראל, זה משמח ציון בבניה. כמו שאמא שמחה בבנים שלה. תמיד היא שמחה כשרואה אותם מצליחים. הם מתפתחים ולומדים, ועוד ישיבות לבנות, ועוד תורה לבנת, ועוד גשרים, ועוד כבישים, ועוד כלכלה לבנת, וכל מה שקורה, זה משמח ציון בבניה. וזה היה דרכו של הרב עליו השלום. וזה היה דרכה של הישיבה, ודרכו של הרב ציון זכרונו לברכה, שמדבר על זה הרבה. וזה היה הכוח של הנביאים, שכל כך מעוררים את ישראל לכל אורך הדורות. גם על זה וגם על זה. וזה עזרא הסופר, ששקול כנגד משה רבנו. למה כמו משה רבנו? ראוי שניתן תורה על ידו. למה? כי הוא עושה את שני הדברים האלה. הוא גם סופר בתורת משה, ומלמד את העם תורה, והוא גם מעלה את עם ישראל מבבל לארץ ישראל. אז הוא ממשיך את דרך משה רבנו. אז ראוי שניתן תורה על ידו. ואנחנו גם צריכים להיות דבקים במקום הזה. כי חטא המרגלים, כידוע לכם, זה בחייה לדורות. זאת אומרת, המחשבה שאפשר ללמוד תורה בלי ארץ ישראל, היא דבר שדורות עד היום. אם אנשים לא היו חושבים ככה, הרבה צרות ונפטרות. הרבה צרות ונפטרות. אני אומר לכם, אחי וראי, אני לא מצליח להבין. אני נמצא בקהילות בחוץ לארץ, אני רואה את מצבם. אני רואה איפה נמצאים ממש במצוקה גדולה, ולא עולים. והפלא הוא לא רק, זה, היום זה פה גן עדן, שם הגיהנום. אבל גם כששם היה גן עדן ופה היה הגיהנום, כך צריך לעשות. כי זה תכלית התורה. גם כשבמדבר גן עדן ענני כבוד ופה יש את המלחמה עם הענקים, גם זה מה צריך לעשות. כל שכן זה הפוך, היום זה הפוך. הייתי פעם, פגשתי בחורים ממקסיקו. היו פה בארץ שנה, חזרו למקסיקו. למה אתם חוזרים למקסיקו? בשביל להתפרנס. אני אומר, תתפרנס פה. לא, הכלכלה פה על הפנים. לא, הכלכלה פה על הפנים. הכלכלה הישראלית פי שתיים בחוזק מהכלכלה של המקסיקנים. אז למה אתה יורד למקסיקו? מקסיקו זה מדינה עם אחת המדינות הכי מסוכנות בעולם. יש מדד כמה אנשים נרצחים ל-100 אלף. אז מקסיקו זה, נדמה לי ששם זה 30 ל... אין לך את המספר. מספר גדול. בארץ זה 2. כאילו, פער גדול יש בין ישראל למקסיקו.
ניו יורק זה מדינת מקום מסוכן, ארצות הברית זה מקום מסוכן, שם יש כמעט כל שבוע אנשים שתופס נשק יורה ורוג אנשים. אה, זה טבעי. פה עם כל הפיגועים אנחנו לא מגיעים למה שמגיעים ממקסיקו, בארצות הברית. פעם הנשיא אובמה צייץ וכתב שבישראל, שבארצות הברית נרצחים אנשים מנשק פי 33 מישראל. פי 33. ארץ מסוכנת. ויהודים עוד לא עולים? יש שם עוד 6 מיליון יהודים? אלה שלא שומעות תורה מצוות. 10% מהם שומעות תורה מצוות. אז למה אתה לא עולה? אתה קורא כל שבוע, אתה קורא פרשת שבוע. אתה קורא מה כתוב בתורה. אתה קורא, קראת שבת חטא המרגלים. קום ורשו את הארץ. קראת, אז למה אתה לא עולה לארץ ישראל? אני שאלתי, לא אחד ולא שתיים. שאלתי. תירוצים ותירוצים שונים. שלא מחזיקים מים. זה מה שאני רוצה לומר, שיש, החטא הזה עדיין קיים. ובכל דור יש צדיקים שזה מלאכתם להמשיך את דרך משה, תקן את הקלקול הזה. יש קלקול וצריך לתקן אותו. וגם בדורנו הוא קיים. שמתקנים אותו, מתהפך תשעה באב לסון ולשמחה. בכל דור יש צדיקים, יש צדיק ויש צדיקים, שזה תפקידם. אני ראיתי בחוש איך הרב מוסר הנפש של הדבר הזה. אני ראיתי גם כאלה שנמצאים בארץ ולא מבינים את החשיבות הזאת. צדיקים שלא מבינים את החשיבות של ארץ ישראל. נמצאים פה ולא מבינים. הייתי בחוש. יש. אבל כל התורה מלאה מזה, יש. אני זוכר שפעם אחת היה איזה רב אחד אמר, 2000 שנה חיינו בלי ארץ ישראל, אפשר עוד 2000 שנה בלי ארץ ישראל. אני שמעתי את זה, השתגעתי. שלחתי לרב, אמרתי לו, איך יכול להיות? אמר לי, אל תאמין שהוא אמר את זה. אמרתי לו, פורסם בכל העיתונים, אל תאמין. זה הייתה דרכו, באמת סניגור על עם ישראל. אגב, אם בטוח שהוא אמר את זה, הוא לא התכוון. אבל אחי וריי, אני אומר לכם, אתם שלומדים פה בבית המדרש הזה, צריכים לדעת שאתם צריכים להיות תלמידי חכמים, עם תורה בחינת משה. ברוך השם, מבית המדרש הזה אני ראיתי, יצאו אנשים והקימו יישובים בארץ ישראל, וכל מה שאתם רואים היום התיישבות יהודה ושומרון, צמחה פה בבית המדרש הזה. אנשים למדו תורה והבינו שזה צריך לעשות. ההיסטוריה השתנתה מזה. תבין, ב-55 השנים האחרונות, כל הבחירות וכל הפוליטיקה וכל ההסכמים וכל הכל בשאלה הזאת, האם יהודים יגור בדן שמון או לא יגור בדן שמון? זו השאלה. זה הדיון באום, 100 פעמים, והדיון בארצות הברית, והדיון באירופה, והגלובוס, על מה עודם? רק כמה אברכים אמר כזה רב. ככה זה ממש. אני לא, זה נשמע בדיחה, אבל זה ככה. יוצאים כמה בחורים, מבית המדרש, אני ראיתי אותם, מבית המדרש יצאו. מתוך לימוד הגמרא, מתוך דבקות בלימוד תורה. מתוך זה יצאו ואמרו, המסקנה של מה שלמדתי פה בשור שנגח את הפרה, ובמוקצה ולכן שעשו לגופה, זה שצריכים עכשיו ליישב את ארץ ישראל, יצאו מפה והקימו יישובים. התחלה זה היה בודדים, אחר כך נהיה, ברוך השם. ואחרי שזה, אני זוכר שרב צבי יהודה יצא, אני זוכר את זה כמו היום. באנו לפה, לא נזוז מפה לעולם. הוציאו אותו אחרי חצי שעה. אז מה זה לא באנו לזוז מפה לעולם?
אז אתה מסתכל על השעון, ואתה איזה יצא, לא, זה שטויות. באנו לפה, להיות פה לעולם, נקודה. אז זה מה שמדברים בכנסת וזה, מה שמדברים באום, בסדר? אז יש פה דבר השם, יש פה מאברהם אבינו. ואתה רואה כמה זה נכון. אתה, אחרי 40 שנה אתה מבין מה הוא אמר. מבין מה הוא אמר. וזה ככה. ואתה רואה איך זה... כי זה התוכנית שנאמרה לאברהם בדיבור הראשון של הקדוש ברוך הוא איתו. זה הדיבור שתקראו, אתם, אני מציע לכם לראות, תקראו בתורה פרשת לך לך, סופה, פרשת ברית מילה. כך אומר הקדוש ברוך הוא לאברהם, אני עושה איתך ברית על ארץ ישראל, על שתייה במון גויים. להיות לך לאלוקים וזה אחר אחריך בארץ ישראל. ברית שאני אוהב אותך. כל הפרשת ברית מילה, שווה לי ללמוד אותה. היא אומרת את העניין הזה. את השליחות של עם ישראל. שליחות לדורות. וזה אולי הסיפור שבגללו הבבא סאלי היה קורא לרב עליו השלום, שומר הברית. לא רק שומר הברית, במובן של שמיעת צניעות, שזה הרב היה מהדר בזה, אלא במובן של כפשוטו, שומר את הברית שהקדוש ברוך הוא קראת עם עם ישראל, על כל חלקיה. גם ברית התורה, גם ברית הארץ, גם ברית המלכות, גם ברית השארת השכינה, גם ברית היותנו אב המון גויים, כל הדברים האלה. זהו, אחיי ורעיי, צריכים לישון, יש גם ותיקין. שהקדוש ברוך הוא יברך אתכם. שיתקיים בכם כל השפע הברכות. שתזכו להיות בחינת התפשטות עוד משה רבנו. עם כל הבחינות שבדבר. וכן יהי רצון ולומר אמן. רבי חנניה בן עקשיא אומר, רצה הקדוש ברוך הוא זכות ישראל לפני חברים תורה ומשות שנאמר. אדוני חפץ למעץ, יתקו יגדיל תורה ויעדיר, יתגדל ויתקדש מרבה. בעלמא דיברה חירותי, וימליך מלכותי, ויצמח פורקני, ויקרב משיחי. בחי יכון וביום יכון, ובחיי לכל בית ישראל, בעגלה ובזמן קריב, ואמרו אמן. יש מרבה מברך, לעלם ועלמי עלמיה, יתברך וישתבח ויתפר ויתרומם ויתנשא. ויתאדר ויתעלה ותעלה על שמי דקודשה, בריחו. אלא מן כל ברכתה, שירתה תשבחתה ונחמתה על אמירם בעלמה, ואמרו אמן. על ישראל ועל רבנם התלמידיון וכל תלמידי תלמידיון, די עסקים בוראי את הקדישתה, די בהתרעה די ודי בכל אתר ואתר. יהיה לנו לא נכון חינה וחסדה ורחמם וקדם הרי שמיה והרה, ואמרו אמן. יש למה רבה מן שמיה, חיים וסבה וישועה ונחמה. שזבה רפואה וגאולה וסליחה וכפרה ורווח והצלה לנו לכל עמו ישראל ואמרו אמן. ששלום ירומיו וברחמיו ויעשה שלום עלינו ועל כל עמו ישראל ואמרו אמן.